השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין, לא סלול, לא תמיד מסומן, השביל הזה מתחיל כאן. אני חושב שזה מדהים, זה הסיבוב השני, שנה שעברה גם היינו פה, אבל השנה זה מובנה יותר ואני רואה שזה באמת מצביע על התערבות ומעורבות בתוך החברה הישראלית עם כוכבי מדבר, ואני גאה לשמוע את החניכים של כוכבי מדבר איך מציגים את החברה הבדואית, זה ממש מרגש. התוכנית שלנו זה כוכבי המדבר, זה תוכנית מנהיגות שפועלת למען בדואים. התוכנית בעצם לוקחת צעירים בדואים, נותנת להם את הכלים להיות יזמים ומנהיגים. נגיד שבוע שעבר עשינו מבנימין עד טבריה, שבוע הישרדות, יש לנו עוד מעט מנהריה עד הירדן, הם תרמילים על הגב, שקי שינה איפה שאתה באת, נזרק לישון. ואז הצעירים האלה בעתיד יובילו את החברה בעתיד יותר טוב, שזה יוביל לקידום ולפיתוח הנגב, וזה יוביל לחברה הישראלית יותר טובה. זה טוב מאוד, זה כאילו, בסופו של דבר יכולים לעזור אחד לשני פה, ואין ספק שזה יהיה טוב גם ליהודים וגם לבדואים. כיף לראות שכל החברה פה ביחד, כל החברה הישראלית פה. המטרה הייתה היום להעביר לאנשים שעתיד טוב לבדואים זה עתיד טוב למדינת ישראל. קודם כל עבדנו בצוות וזה היה יפה מאוד, כי הייתה חוויה מאוד יפה. באמת היה אפשר להרגיש את החיבור של החברה הישראלית במאהל הבדואי, היה חיבוק, היה ממש התקרבות, השתתפות בריקוד העממי, שזה ממש משך את כולם, ואני חושב שמכאן יכולות לצאת רק התקווה הטובה שבסוף יהיה באמת ליכוד בין המגזרים, בין האוכלוסיות במדינה למען אזרחות טובה. חותך באוויר בין הבתים, יוצא לאור אל חיים חדשים. זה דבר מדהים, ניסיון חדש, ניסיון מדהים. אתה בלבד, בלי ההורים, בלי החברים, לבד עם החברים שלך. האוכל הקצת, נתנו לנו בהישרדות אוכל, לא הרבה אוכל, כאילו קצת אוכל, זה עזר לנו, כי אנחנו הבנו שנוכל להסתדר במעט, לא בהרבה. אז בחיים שלנו, בחברה, אנחנו יכולים לשנות את החברה בכלים, מעט מכלים. אם אין לנו בכלל הרבה כלים, אז נסתדר עם כלים קטנות ועם החברה. למרות כל הקשיים וכל המכשולים, אני אתגבר על זה. באתי לפה ומצאתי אחריות גדולה, ואני שמח לקבל אותה וגאה, ואני אמשיך כמו שצריך. אבל מה זה משנה אם תגיע קדימה לבד? לבד אי אפשר לעשות כלום בחיים. והרבה פעמים, אחד מהשלבים בלמידה של מה זה מנהיגות, זה להבין שאתה חייב אחרים. אין ספק, כולנו ביחד קבוצה אחת, נגיע עד הנקודה האחרונה בפרק השטח. יש לנו שבוע, אין לנו אוכל, עכשיו עשינו אוכל טוב, מצוין, זה טוב, מהחברים שלי. השבוע השגתם הישג, וההישג הזה צריך ללכת איתכם עד היום האחרון שלכם. כי השבוע הזה זה בדיוק הסיפור של החיים האמיתיים. כדי להרוויח דברים ביושר, צריך להזיע ולעבוד קשה. כל הקושי מאחוריכם, ונשאר ממנו דבר אחד. חוויה, ההצלחה. זה הדבר היחיד שישאר מכל הקושי הנוראי הזה. עכשיו,
עוד פעם, מה שקורה כאן, קורה בחיים האמיתיים. יש אנשים שאומרים, לא, זה רק כאן. זה לא רק כאן. זה לא רק כאן. אני אומר לכם, זה לא קשור לתרמיל על הגב ולשטח. אלה החיים האמיתיים. המילים מרגיעות והרגש עוד סתום, כל מילה במקום והלב נשאר אטום, והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. דקות מספיקות, תני לי יד ונצעד מפה, גם בגוף, גם בלב, עוד תתני לגעת בכאב, והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. אפילו לא הייתי מכיר אף אחד, אבל באמת עכשיו הם לא חברים, הם משפחה אחרת. אני עכשיו יושב איתם יותר ממה שיושב עם האבא ואמא, משפחה אמיתית. אחים ואבא והכל. יש לי משפחה חדשה עכשיו. הרבה אנשים אמרו שאתה יהודי, אתה יהודי. שלום, שלום. אמרתי להם, הסלאם עליכם. יצאנו מבנימינה, תוך 5 ימים. אנחנו נמצאים היום בים הכנרת. הנה. לא חשבתי אף פעם שאני הולך את 96 קילומטרים ב5 ימים, אפילו שאמרו לנו, ב5 ימים אתם חותכים את ישראל באמצע. אני אמרתי, הם משתגעים משהו כזה. והנה עשינו את זה בקלי קלות. כל הזמן אני לומד יותר ולא להתייאש. וכל מי שעולה הר ויגיד שאני עליתי כל זה, זה תנא נפלא, זה יהיה כמעט מדהים, מה שאני עשיתי כל זה כמעט ב3 שעות. אחד הדברים הכי מטורפים, כאילו, שיכלתי לעשות אי פעם, אף פעם לא חשבתי שאני אוכל ללכת 45 קילומטר תוך יום ולילה, כאילו לא לישון, לא לנוח, פשוט להמשיך ללכת. אתה רואה את הפסגה למעלה, אתה אומר, אני אגיע לשם, כאילו, אני אשאר פה ואני אשם פה, אבל שהקבוצה שלך מעודדת אותך, ובמיוחד אתה, שנתן לו כל הזמן את המוטיבציה שנגיע ונסיים זה כמה שאפשר. כאילו באמת, תודה. זה היה אחד הדברים הכי מטורפים שיכלתי לחשוב עליהם אי פעם. ועצרנו טוב, והחלפנו, ועזרנו לו בהחלפת את הבנשר, והחלפנו לו את הבנשר, והוא יצא לדרך, ואחר כך אמצנו להגיע ליעד בזמן, והגענו בזמן. עזרנו והגענו בזמן. ולפני הזמן. ולפני הזמן. ואני היום, השבוע הזה, באמת ראיתי אותם, וידעתי שיש שינוי. השינוי הזה שהם התהפכו כאילו מצעירים לגברים שיכולים להוביל ולקדם. ראיתי את האחריות שלהם, ראיתי איך הם מתנהגים, איך אנחנו, אפילו בלי מדריכים, איך אנחנו מתנהגים ומנסים לעלות רמה ויותר ויותר. אפילו השיטת דיבור בינינו משתפרת כל פעם, וזה באמת כל הכבוד להם. דיברנו להם על העמותה, על התוכנית שלנו, על כוכבי מדבר. היו מאוד גאים בנו. ואמרתי להם, אתם חייבים לעשות לנו איזה שיר ככה, יפה, לעמותה. ועשו, והיה טוב. כוכבי המדבר, איזה דבר נפלא, איזה יופי, איזה פריאה, הגיעו חברים מהמדבר. הדבר הראשון הטוב שכל יום נותנים לנו אחריות ואחריות על עצמי,
בלי מדריך, וכל יום אנחנו מחליפים את היעד שלנו. זאת אומרת, כמו בחיים שלנו שאנחנו מגדירים את היעד שלנו, וכל פעם מחליפים את זה לפסגה אחרת ולפסגה אחרת. בזמנו שהייתי מסתכל לפסגה, או לעלייה או להר, אני אומר לעצמי אני לא יכול, זה קשה עליי. אבל אחרי השבוע הזה אין לי שום בעיה, אני עולה. אני רוצה לעלות עד הפסגה. למדתי שיש דברים קשים, אבל הם בלתי אפשרי. אני לא הייתי מאמין בעצמי, הייתי מאמין שאני יכול לעבור את זה, אבל היה אחלה שבוע. הזמנים לא קל